קילומבו. מיוזיק, טכנולוגי, פאן. היי, כאן אייל גלדר מקילומבו, והיום אני רוצה להדגים בפניכם ולהציג בפניכם את FLK Mini, מקלדת השליטה החדשה של נוביישן עבור תוכנת FL Studio. דבר ראשון, בואו נסתכל על המקלדת עצמה. אנחנו יכולים לראות כאן 25 קלידי מיני, יחד עם עוד 16 פדים צבעוניים, 8 נובים וכפתורי פונקציות שונות שאנחנו נוכל לראות את חלק מהם לפחות ממש אוטוטו. כפתור פליי, כפתור רקורד, שני משטחי מגע שמאפשרים לי שינויים של פיץ' ומודולציה. עכשיו הפעלתי את תוכנת FL Studio וחיברתי את המקלדת. כמו שאתם יכולים לראות על המקלדת, ואתם יכולים לראות ב-FL Studio, יש לנו כאן את ה-Channel Rack, וה-Channel Rack מופיע כברירת מחדל, אני לא טענתי את זה במיוחד, Kick, Clap, Hat וסנר. ומה שאתם יכולים לראות כאן בעצם זה Kick, Clap, Hat וסנר. כלומר, אתם יכולים לעשות finger drumming, לתופף ביחד עם המקלדת שלכם, ללחוץ על רקורד ולהקליט את התפקיד הזה. זו אפשרות הראשונה שהיא בעצם קורית באופן טבעי עם FLK Mini אל מול FL Studio, אבל זו רק ההתחלה. הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם זה בעצם שימוש בסיקוונסר של המקלדת, מה שייתן לכם רעיונות מצד אחד ויהפוך את העבודה שלכם לזריזה מצד שני. לחיצה על שיפט, תשימו לב שיש לנו כאן 4 פדים שצבועים בכתום ו4 פדים שצבועים בירוק. אלה שנמצאים בצבע ירוק בעצם שולטים על התפקוד של הנובים, וארבעת הכתומים שולטים על התפקוד של הפדים. ואנחנו במקרה הזה רוצים לשנות תפקוד הפדים מ-Channel Rack, זה מה שראינו כרגע, למצב סיקוונסר. במצב סיקוונסר, תשימו לב קודם כל ששני הכפתורים האלה מאפשרים לי דפדוף, אתם יכולים לראות את זה בתוכנה כרגע, דפדוף בין הכלים השונים שנמצאים לנו כאן בתוך ה-Channel Rack. אני מתחיל עם הקיק, ובגלל שאני במצב סיקוונסר, נלחץ על פליי, ואתם יכולים לראות כאן את הסיקוונסר רץ. זה אומר שכל מה שנשאר לי לעשות זה כרגע, אולי נקבע טמפו קצת נוח יותר, זה בעצם למקם כאן את הקיקים במקומות שאני רוצה. ועכשיו נעבור לכלי הבא, וזה יהיה הקלאפ. בואו נשים את הקלאפ פה, ובואו נוסיף לנו גם את הסנר. ואם אני רוצה להוסיף את המצילות, אני יכול לעשות את זה בצורה מאוד קלה, משהו כזה. אז זו דוגמה מצוינת איך אפשר לבנות ביטים בשניות באמצעות הסיקוונסר של FLK Mini מול FL Studio. אבל בואו נראה עוד אפשרויות. נניח שאני רוצה לעשות שימוש אחר בפונקציה אחרת כדי לכתוב את תפקיד המצילות. מה שאני יכול לעשות זה בעצם לצאת מתפקיד הסיקוונסר שלי, ובעצם, ואני אחזור למצב Channel Rack, שבו כל לחיצה על פד מנגנת את הכלי שנמצא שם, ואני מפעיל אפשרות שנקראת Note Repeat. Note Repeat בעצם תחזור על התו הזה, או על הפקודה הזו, במרווח שאתם תקבעו. כלומר, אם אני לוחץ לחיצה ארוכה על Note Repeat, אפשר לראות שיש לנו כאן רבע, שמינית, שש עשרית, 1/32 וטריפלט. אז נקבע למשל שמיניות, ואני יכול לעזוב את Note Repeat, ובעצם מהנקודה הזו, ברגע שאני אלחץ על הפד של המצילה, אנחנו מקבלים אותו במרווחים של שש עשריות, ואם נלחץ על פליי ונוסיף את המצילות, ואתם כמובן יכולים גם לשנות את זה תוך כדי נגינה. נלחץ על נוט ריפיט, הבנתם את הרעיון? זה מאוד מאוד פשוט, ואתם יכולים לעשות שימוש ב-Note Repeat, כמובן לכל אחד מהכלים שאתם תרצו לעשות בהם שימוש ב-FL Studio. האפשרות הבאה שאני רוצה להראות לכם היא שימוש בעצם ב-FLK Mini, יחד עם אחד הכלים של FL Studio. במקרה הזה בואו ונבחר באחד הכלים החביבים עליי כאן, וזה סיטרוס, ואני אקח את אחד הפריסטים, הוא פריסט שמגיע כבר עם ארפג'יאטור, ונטען אותו לתוך ה-Channel Rack, אתם יכולים לראות שהוא נפתח, ואתם יכולים לראות גם על המקלדת שהוא יתווסף לכאן. אם תרצו לעשות שימוש בפדים לנגינה, אם זה נוח לכם, תוכלו לעשות את זה, לעבור בעצם ממצב Channel Rack למצב אינסטרומנט. אבל כמובן שבדרך כלל אתם לא תנגנו מלודיות באמצעות הפדים, ולכן אנחנו, מה שאני רוצה כן להראות לכם, זה בעצם לעבור ממצב מיקסר ווליום, את הנובים עצמם אני רוצה להעביר למצב פלאגין. ברגע שהעברתי אותם למצב פלאגין, אני יכול בעצם לנגן, וזה לא משנה כרגע אם מהמקלדת או מהפדים, בואו נעשה את זה, ולעשות שימוש
בנובים, כדי לשנות פרמטרים, אתם יכולים לראות את זה גם בפלאגין עצמו, אני שולט ב-XY פד כרגע. שכל הנובים עצמם ממופים כבר לכלי שלכם. במקרה הזה זו מעטפת העוצמה, מעטפת הפילטר, כמות היוניסון, אם תרצו לעשות שימוש ביוניסון. בואו ונפעיל את זה. האחרון חביב הוא ה-LFO. אז כמו שאתם רואים, מיפו עבורכם כבר, אתם לא צריכים לעבוד קשה בשביל זה, מיפו עבורכם את הפרמטרים החשובים ביותר, הנגישים ביותר, אלה שתעשו בהם שימוש הכי הרבה, כבר אל מול הכלי עצמו. כמובן שתוכלו לשנות את המיפוי הזה ולקבוע בעצמכם איזה מיפוי שתרצו עבור כל נוב ספציפי. עוד אפשרות שימושית מאוד שאני רוצה להראות לכם היא בעצם לחיצה על שיפט ומעבר במקרה הזה היינו בפלאגין אל המיקסר ווליום. במצב של המיקסר ווליום כל הנובים שנמצאים בחלק העליון ישלטו בעצם בווליום של כל אחד מהערוצים, ועכשיו אם תשאלו אם אתם רוצים לדפדף ולעבור בין שמונת הערוצים הראשונים אל הערוצים הבאים, לחיצה על שיפט ביחד עם שני הכפתורים שנמצאים כאן, ואתם יכולים לראות בתוכנה שאני בעצם מדפדף במיקסר בקבוצות של 8 בין קבוצות ערוצים, וכמובן שיכול לשלוט עליהן. מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד קל, האינטגרציה הזאת שדיברנו עליה, החיבור של FL Key Mini עם תוכנת FL Studio עובד בכל מקום. עוד אפשרות אחת היא מיקסר פן, כלומר אתם יכולים לשנות את הצידוד left ו-right, הפנינג שלכם במיקסר שוב באמצעות הנובים שנמצאים כאן, ותוכלו לראות שיש כאן כפתור קסטום גם במצב הפדים וגם במצב הנובים. אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, אבל תוכלו לתכנת בעצמכם סוג של פריסט באמצעות תוכנת קומפוננט של נוביישן, ולתפור בעצם את המקלדת הזו לצרכים שלכם, איך שנוח לכם, ותוכלו לעבור למצב הזה מתי שתרצו, ויהיה לכם בעצם שימוש מאוד מאוד נוח של המקלדת מול התוכנה. האפשרות האחרונה שאני רוצה להדגים לכם היום היא אפשרות הסקייל. FL Key Mini מכילה גם מנגנון סינון סולמות שעובד בצורה מושלמת אל FL Studio. במקרה הזה טענתי עוד פעם את סיטרוס, במקרה הזה עם פריסט קצת שונה שנשמע קצת כמו המונד, כמו אורגן המונד, ובואו נראה את המצב הזה. כפתור סקייל הוא הכפתור שבעצם מאפשר לי הפעלה וכיבוי של המצב הזה. דרך אגב, נקודה חשובה, דאבל טאפ על כל אחד מהכפתורים שבו הייתם צריכים להחזיק אותו, מאפשר לכם בעצם השערה שלו במצב קבוע. למה אני מתכוון? אם הייתם צריכים ללחוץ על שיפט בשביל לעבור ממצב למצב, אבל עזבתם והוא חזר למצב הרגיל, אתם יכולים לעשות פשוט דאבל טאפ, ואז הוא נשאר במצב הנוסף, ולחיצה נוספת מחזירה אותו, וזה מאוד מאוד נוח. אז במקרה הזה אני עושה שימוש בסקייל, אני עושה בעצם, עוד לא נשתמש בו. בואו וננגן כרגע אקורד בסיסי מז'ורי. ועכשיו נפעיל את מצב הסקייל, מצב הסינון הסולמות, שיסנן אותי ויהפוך את הדבר השמח הזה למשהו מינורי. לחיצה על סקייל ביחד, ואתם יכולים לראות את הכיתוב כאן, מיינור, מייג'ור, דוריאן ופריג'יאן, ואני עובר למצב מיינור, ועכשיו בעצם אותו אקורד שניגנתי לפני כן, כמו שאתם מבינים, המקלדת סיננה את התווים הלא נכונים מתוך מה שניגנתי, ומאפשרת לי בעצם נגינה שהיא נכונה יותר או מתאימה לאותו סולם. אתם יכולים לבחור גם את הרוט נוט, את תו השורש של של האקורדים שלכם, לחיצה על סקייל ואתם יכולים לראות סקייל רוט, ואז פשוט לבחור בין התווים, יש לכם פה אוקטבה שלמה, זה כל מה שאתם צריכים. וזה מאוד מאוד נוח, מאוד מאוד נוח, מאוד מאוד פשוט, ואתם יכולים לעשות בזה שימוש. אם לא היה ברור העניין הזה, אז תשימו לב שכרגע במצב סקייל מז'ור, ולעומת זאת במצב סקייל מיינור,
לפני שנסיים לספר לכם רק שהמקלט הזאת, FLK Mini, מגיעה עם 3 שנים אחריות מינוביישן, וכמובן עם חבילת תוכנה, עם גרסה שהיא מוגבלת לחצי שנה של FL Studio, פרודיוסר, כמובן שאתם יכולים לקנות את הגרסה המלאה, התוכנה היא לא יקרה והיא נמכרת גם בקילומבו ומיובט ומיוצגת על ידי קילומבו בישראל, ובנוסף תקבלו גם את Excellent Audio Addictive Keys, תוכלו לבחור פסנתר אחד מתוך הפסנתרים שהחברה הזו מציעה, תקבלו גם פלאגינים נוספים כמו AAS Session Bundle, Spitfire Audio Labs, Expressive Strings, כלי לכלי מיתר, את Cleveland Reverb ואת Cleveland Dow Cassette. כמה פלאגינים כדי שתוכלו באמת להתחיל ולצאת לדרך וליהנות ולעשות מוזיקה באמצעות FLK Mini יחד עם FL Studio. מקווה שנהנתם, ניפגש בסרטון הבא.